אני גם הייתי צעיר פעם, והסתכלתי על יופי, הייתה לי אפילו בלורית פעם. כן, והייתי עם זקן מסודר כזה, והייתי קונה חליפות כאלה, אתה יודע, לא משוגעות, אבל תמיד חיפשתי את החליפה היפה, בתור בחור צעיר. היום כשאני מסתכל על זה, אדם שבחור, בלי לפגוע, אני באמת מקבל את כולם, אני רק רוצה לכם עצה טובה. אדם שמכור ליופי, למותגים, לשופוני, תסלחו לי, הוא עבד. הוא עבד. כמה פעמים יצא לכם ללבוש, אני לא יודע מה קורה היום, אבל לפעמים אני רואה בחור שמתארח אצלי, הולך עם חליפה ומכנסיים טייץ. אתם מכירים את המכנסיים טייץ? הוא מתיישב על הכיסא, אתה שומע... ואני אומר, בונה, נוח לך ללכת עם מכנסיים כאלה צמודות? וחליפה גם כן, אתה יודע, יושבת עליו. הוא יושב ככה, הוא בקושי מצליח להרים את הידיים, כי זה חונק, זה חליפת חנק. עכשיו אני אומר, בן אדם, נשמה, זה נראה שאתה סובל. למה אתה לובש את החליפה? כאילו, השקעת ב-500-600 אלף שקל על חליפה שהיא לא נוחה לך. כי זה יפה. כי זה מה שהולך באופנה. היום יש באופנה, ראיתי מכנסיים, ברוגז עם הנעליים, ובלי גרביים. ראיתם? זו אופנה חדשה, או שזה גרב כזה חצי. עכשיו, תגידי, לא קר לך בין המכנסיים לזה? אני רואה אותו בחורף, הולך עם מכנסיים למעלה, ברוגז כאלה, כמו כזה חצי, 3/4 כזה. עכשיו, זה האופנה. זה האופנה. ישנם נשים שיהיו בריאות הולכות לחתונה, 6 שעות היא לא נושמת. היא סוגרת, הולכת לחתונה, מזל טוב, בקושי זה... למה? למה לא ללכת עם בגדים רחבים, כמו שאתה אוהב? בגלל מה אנשים יגידו עליך? עוד עבד, נשמה. אתה חי בעולם, מה יגידו? יש עבד יותר גדול מזה? תסלחו לי, אחים יקרים, חז"ל לימדו אותנו, איזה הוא גיבור? הכובש את יצרו. בבקשה מכם, תפסיקו לעשות חשבון לבני אדם, אתם תהיו אנשים טובים ומאושרים. להיות יפה זה נחמד. אני לא אומר להיות מכוער. בא לך לסדר את השיער שלך, אבל אם מתפזר לך השיער, אתה לא רץ לשירותים עכשיו ועם רוק מתחיל לסדר אותו ומשתולל. תזרום, נשמה, תפסיק כבר לעשות חשבון. זה שופוני, אתה חוזר הביתה, נשמה, אתה חושב שאנשים אחרי הגב אומרים, וואלק, הוא גבר, יש לו תסרוקת יפה. מי רואה את זה בכלל? אתה חושב שמישהו ברחוב ידבר עליך או יזכור אחרי חודש עם איזה בגד הרבצת הופעה? בדרך כלל ילכלכו אחריך. אם תהיה חתיך ויפה ילכלכו אחריך, כי יקנו בך. שקר! דמיון! אני הולך ברחוב, תראו איזה תספורת חדשה, תראו את הזה שלי, תראו את השעון שלי, תראו את המכונית שלי, תראו אותי. ואוי ואבוי, אם יום אחד לא יסתכלו עליי ברחוב, בשביל מה אני חי? לא שווה לחיות, אף אחד לא יסתכל עליי היום, אף אחד לא יחמיא לי היום, על כמה שאני זה וכמה שאני זה. נשים, אני יודע שאישה רוצה להיות, אבל לעולם אל תלבשו בגדים בגלל חברים. אל תהיו מכורים למותגים. אני רוצה להגיד לכם משפט אחד. אני מקווה שתאמינו לי, כי זה יוצא לי מעומק ליבי. יעריכו אתכם רק כשתפסיקו להיות חקיינים ותהיו אתם.